been trying to do what everybody else doing, just cause everybody doing what they all do. If one thing I know, I fall but I grow. I'm walking down this road of mine, this road that I go home. So am I wrong for thinking that we could be something for real? איזה פחד, פאק, איזה גלים. אוקיי, לא כזה נורא. הגזמתי. מגיעים לחוף היום! עוד בנב ים. נשאר זה כמות המים האחרונה שלנו. האם נשרוד? זאת השאלה. תפדה לשם! הגלים צופים לשם, לשם! אני רוצה לכם ימינה! תפדה! תדלו! עדי! לא חדש! עדי! עדי את יכולה! עדי כוח! עדי כוח! זה רק במוח! זה רק במוח! כולם פה השתגעו! אוי, אני מצלמת. אוקיי, יאללה! נועם! אנחנו תקועות! אנחנו לא יוצאות מפה בחיים! אנחנו כאן ברגע של נואשות כללית של אין כוח לפדל, והדגל ההוא שם, בין 1000 זונות הזה, מסתכל עלינו. ואני מדממת פה למוות. צריך להתעלם! כמות המים שנותרה לנו מועטה. ביום השישי וילכו לו שמיים וארץ וכל צבעם בעזרת השם נגיע הביתה. שיהיה לנו בהצלחה. חברים, הבנו שמצבנו רע, לא נצא מפה בקרוב, החלטנו לשאת תפילה. תנו לי את זה, בנות. לא תפילה, לא. כל עוד בלבם ונימה נפש יהודי הומיה ובדרך קדימה עין לציון צופיה עוד גם תקוותנו בת שנות 2000 להיות עם חופשי בארצי ארץ ציון ירושלים. זה היום השמיני למסע, הדגל כבר מתקרב אלינו מאי פעם. אנחנו בדרך, הסחף לא טובתנו, אני חושבת שאלוהים איתנו. אנחנו ביום התשיעי למסע ויש תוצאות! אנחנו בדגל! הדגל פה מאחורינו! הנה הדגל! עשינו את זה! יום עשירי במסע, אנחנו אחרי לילה קשה, מפרך, בלתי נסבל. לילה במיטה קרה רועדת. לילה במיטה קרה רועדת, זאת המיטה שלנו, שתבינו איפה אנחנו מתמודדים ועם מה. ויש תוצאות! עברנו את הדגל! עוד קצת, תראו מה נשאר לנו, אור, חייכי למצלמה. מאמץ אחרון, נועם, את כבר הרבה זמן, איך ההרגשה? ספרי לנו. אבל התוצאות מביאות חיוך על הפנים. לא קוראים לסירת הצלה, למה מי שזה נמושה, אתם מבינים? לא נשאר לי דם בגוף. לא נשאר דם בגוף, ולא ממחזור, אין לנו מים, נגמר, פקקת. אז נקווה שנשרוד היום 11. ביי. יום 11 ואחרון למסע. אנחנו קרובות מתאמים. עכשיו קצת תרמתי מעצמי. התחלתי לפדל, אז הנשימות תראו מה אנחנו עוברות. קשה. הפיסת כוחות. אבל ואת זה אור, אנחנו ביחד לכיוון השני לשם. אני יודעת. אנחנו נשרוד את זה, מקוות שזה יום האחרון באמת. נדבר. יום 12 של המסע. אנחנו ממש מתקרבים, שומעים את המוזיקה אפילו. תראו, אנחנו עוד רגע במצוף. עדי פה לא מתייאשת, כל הכבוד שיר, כל הכבוד, תמשיכו כך. היי, נעמה רוצה להגיע אלינו. בורחים לנעמה. איזה יום אנחנו כבר? נעמה, ביי, את יכולה? זהו, סיימנו את המסע בהצלחה. אנחנו עוד שנייה כאן. היו שלום. שלום. אלוהים איתנו, אלוהים תודה, תודה. הגענו לחוף מבטחים, האדמה. איך, עכשיו אני כולי חול, איך קוסומו. מה? אומייגאד. המסע הושלם בהצלחה אחרי מאמצים קשים ומפרכים. צבע על חיי מעיד על כך. אנחנו פה על חוף
אדמת יוון, שהדגל המזדיין שלו היה מרוח לנו מול הפרצוף כל הזמן הזה. הגענו נשיקה. אמן.